נידה דף סמכס. השיעור מתחיל בעזרת השם במשנה באמצע העמוד. כפי שלמדנו הרבה פעמים, נידו מדין תוירו תמאה 7 ימים. עוברים השבע ימים, ליל שמיני היא טובלת וניתרת. אבל כדי שנדע שהפסיק אדם, היא צריכה לעשות בדיקה שנקראת בלושן הפוסקים אפסק טהרה, לראות שאכן נסתם מעיינה. כאן נלמד מי איזה זמן אפשר כבר לעשות את האפסק טהרה. 3 שיטות נאמרו כאן במשנה. אומרת המשנה, נידו שבודקו עצמו יום שביעי שחריס, ומוצא תוירו. האפסק טהרה כבר היא עשתה ביום שביעי בבוקר. ובין השמושס לא יפרישו. בין השמושס כאן במשנה, אין הכוונה כמו בין השמושס בכל השעס, שזה אחרי השקיע, סופק יום, סופק לילה, אלא הכוונה קצת לפני בין השמושס, סמוך לבין השמושס, בסוף היום היא לא עשתה האפסק טהרה. ולאחר יומים, היא טבלה בליל שמיני, אחרי כמה ימים, בודקו מוצא תמאו. הרי היא בחזקת תוירו. האפסק טהרה שהיא עשתה ביום שביעי בבוקר, הועיל לקבוע שנסתה מעיינה, והטבילה הועילה, מה שהיא מוצאת את עצמה תמאה אחרי כמה ימים, זה רק מכאן והילוך. לא חוששים שאדם לא הפסיק, זאת אומרת שביום שביעי, בסוף היום היה אדם, היא לא עשתה האפסק טהרה, לא חוששים. האפסק טהרה שעשתה בבוקר מועיל. אבל בודקו עצמו ביום שביעי שחריס ומוצא תמאו. ובין השמושס לא יפרישו, לא עשתה האפסק טהרה חדש. בליל שמיני היא הלכה וטבלה. ולאחר זמן, אחרי כמה ימים, בודקו ומוצא תוירו. הרי זו בחזקת תמאו. חוששים שאדם לא יפסיק, ברגע שלא היה האפסק טהרה לקבוע שנסתה מעיינה, חוששים שכל הימים האלו היא ראתה דם, רק עכשיו שהיא בודקת היא מוצאת, עכשיו אין דם. לכן כל הימים בינתיים שהיא נגעה בטהרס, היא בחזקס תמאו והטהרס תמאים. חוזרת עכשיו המשנה לדין הראשון, שאם היא עשתה האפסק טהרה בשביעי בבוקר במוצא תוירו, ואחרי כמה הימים היא מוצא דם, היא לא נתמת למפריעה. אבל הוא מתאמו מאס לאס ומפקידו לפקידו. כמו שלמדנו במשנה הראשונה של המסכת, שיטס חכומים, שכל אישה שרואה אדם, חוששים שאדם כבר יצא לפני זה לבית החיצון. עד כמה חוששים למפרע? אחד משתי הזמנים הקצר מביניהם, או מסלס 24 שעות אחורה, או מהבדיקה האחרונה שיצאה תאורה, הזמן הקצר מביניהם. לכן גם זו, אפילו שעשתה האפסק טהרה בשביעי בבוקר, ואכן אומרים שנסתה מעיינה, והטבילה בלילה הועילה לה, אבל אחרי כמה ימים מוצא דם, היא לא טמאה למפרע כל הימים, אבל מסלס למפרע, או מאז הבדיקה האחרונה, כל מה שהיא נגעה כן טמא. ואם יש לו וסס, יש לו וסט קבוע לזמן הזה שהיא מוצאת אדם, והגיע וסט בשייטו, ידי או שייטו, כמו שלמדנו במשנה הראשונה. זו שיטה סטנקמה. ורבי יהודה אומר, כל שלא יפרישו בטהרה מן המנחה ולמעלו, הרי זו בחזקת תמאו. אפילו שעשתה האפסק טהרה בשביעי בבוקר והיה טהור, זה לא מועיל. כדי לקבוע שנסתה מעיינה, היא צריכה לעשות האפסק טהרה בסוף היום השביעי, בגמר 7 ימי הנידוס. מן המנחה למעלו, ראשונים אחרים רוצים לפרש, הכוונה כבר ממנחה גדולה, יש כאלה שאומרים ממנחה קטנה, מרש"י משמע שהכוונה, מה שהזכרנו מקודם בין השמושה, זאת אומרת, סמוך לשקיע. רק סמוך לשקיע מועיל להפסק טהרה לפי רבי יהודה. והחכמים אומרים, שיטה שלישית, אפילו בשניים לנידוסו, ביום השני, התחילה לראות דם, התחילה נידוס, למחרת, היא כבר עושה הפסק טהרה והיא מוצאת בודקו מוצא תהוירו, ובין השמושס, שסוף היום השביעי, לא יפרישו. ולאח הזמן, היא טבלה במוצאי השביעי, בליל שמיני היא טבלה. אחרי כמה ימים, בודקו מוצא תמאו, הרי זו בחזקת תהוירו. כי אומרים, הפסק טהרה של היום השני, שהיה טהור, קבע שנסתה מעיינה, ממילא הטבילה במוצאי שביעי הועילה לה, מה שהיא מוצאת אחרי כמה ימים שהיא טמאה, זה דבר חדש. עד עכשיו היא הייתה בחזקת תהוירו. מסכם רש"י, יש לנו כאן במשנה 3 שיטות מאיזה זמן מועיל הפסק טהרה. לפי תנקמה, מאז תחילת היום השביעי, יום השביעי שחריס כבר אפשר לעשות הפסק טהרה ומוצא תורה היא כבר בחזקת תוירו. לפי רבי יהודה דווקא ביום השביעי סמוך לבין השמושס. לפי שיטס חכומים, גם מיום השני כבר אפשר לעשות. ביום הראשון משמע שלא, נראה בגימורה שיטה רביעית שכבר ביום הראשון גם אפשר לעשות הפסק טהרה כפי שנראה בגימורה בעומד ביז. אומרת הגימורי איתמה, רב אומר, זובו ועדי, ולוי אומר, זובו סופק. על מי הם מדברים? ההי.
על מי הם מדברים שמתווכחים עם זובו ועד ורק זובו סופק? אילי מהרישה, על הרישה של המשנה שלנו, שאישה שעשתה הפסקתרי בשבי שחריס ומוץ אותו אירו, אם אחרי כמה ימים מוצא דם, מחלקס עם זובו ועדי או סופק זובו, הרי זו בחזקס תהוירו קוטונה. גם אם אחרי כמה ימים היא מוצא דם, הרי בחזקס תהוירו אומרים רק עכשיו הגיע דם. אלו מה תאמר? באיזה אופן החלקו רב ולוי? הסייפה, אישה שביום השביעי בבוקר בתקה או מוצות מיו, יותר היא לא עשתה הפסקתרי, מוצא היום השביעי טבלה, אחרי כמה ימים בוטקו עצמו ומוצו תהוירו, הרי בחזקס תמיו. על זה מתווכחים רב ולוי. בישלי מסופק זובו אמרינן. אני יכול להבין את שיטס לוי. מה הכוונה? היא לא עשתה הפסקתרי. עברו יום השמיני, יום התשיעי, יום העשירי, יום 11 עושה בדיקה, היא מוצאת עצמה תורה. אנחנו אומרים, עכשיו התורה, אבל כל הימים לפני זה, אני לא יודע. הרי אין לי ודאות שנסתם מעיין הנידוס. היא לא עשתה הפסקתרי. יכול להיות שראתה ביום השמיני, יום התשיעי, יום העשירי, שלוש ימים בימי זיווה, ניתה זובו גדוי לו. סופק זובו, אינו חנמי. אלו זובו ודאי נמי? איך יכול רב לומר שהיא זובו ודאי? הרי בודקו ומוצו תוירו, עכשיו היא בודקת, היא מוצאת עצמה תורה. אז ייתכן שכל הימים לפני גם הייתה תורה. איך אתה יכול לקבוע שהיא זובו ודאי? אלו כי איתמה דרב ולוי, לא על המשנה, לא על הציורים של המשנה. שמיית בא פנפשו איתמה. על ציור שלישי, אופן שלישי. נידו שבודקו עצמו ביום השביעי שחריס ומוצו תמיו. ובין השמושס לא יפרישו. ולאחר יום עם בודקו אחרי שעובים כמה ימים, ביום ה-11 למשל, בודקו ומוצו תמיו. רב אומר זובו ודאי, ולוי אומר זובו סופק. רב אומר זובו ודאי, כמדי מעיקורן נמצאת תמיו. ביום השביעי ראתה דם, סתה בדיקה בבוקר ראתה דם. ועכשיו, אחרי כמה ימים, ביום ה-11, נמצאת תמיו. אז אנחנו אומרים, כל הימים ביניהם היא גם ראתה. ביום השביעי ראתה, ביום 11 ראתה, אז גם ביום שמיני, תשיעי, עשירי. תמיו ועדיי, נידו, זובו ועדיי. שלוש ימים ימי זיווס, היא רואה אדם, זובו ועדיי. ולוי אומר סופק זובו. אימא פוסקו בינו ובינה. נכון, ביום השביעי ראתה אדם, יום 11 עכשיו, היא רואה אדם. אבל אולי שלושת הימים ביניהם, ביום שמיני, תשיעי, עשירי, לא ראתה אדם. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. נכון, לכן היא רק סופק זובו. וכן טונה לוי במסניסה. הוא הביא ברייסה. ברייסה הזו מפרשת את המשנה שלנו, והיא מביאה את המשנה קצת אחרת. במשנה שלנו כתוב בסייפה, בודקו בשבי שחריס ומוצו תמיו, בן השמושס לא יפרישו, ואחר היומים בודקו ומוצו תוירו. כמה ברייסה כתוב קצת אחרת. אחר היומים בין בודקו ומוצו תוירו. ביום ה-11 עושה בדיקה. בין בודקו ומוצו תוירו. בין בודקו ומוצו תמיו. הרי זו סופק זובו, כי בשתי האופנים ייתכן שבשמיני תשיעי עשירי היא ראתה, ייתכן שלא ראתה, סופק זובו. לפי רב, לא בשתי האופנים היא סופק זובו. אם ביום 11 מוצו תמיו, היא ודאי זובו. אם מוצו תוירו היא סופק זובו. אבל כאן בברייסה כתוב, כשיטס לוי, לוי הביא את הברייסה הזו, כשיטו סוילוק בשיטס רב. מה למדנו במשנה? הוא מתאמו מסלס. הבינה המשנה, כפי שפירשנו במשנה, שהכוונה לאופן הראשון, שאישה שעשתה הפסקתרי בשביעי בבוקר, מצאת עצמה תורה, הפסקתרי מועיל, הטבילה במוצא יום השביעי מועילה. אחרי כמה ימים היא רואה אדם, היא לא מתאמה למפרע מאז הטבילה, כי אומרים שהטבילה הועילה, הפסקתרי בשביעי בבוקר הועיל, אבל מתאמה מאסלס. אומרת הגימור, לי מתאהבת יופת דרובה. דאום הרובה, למדנו במשנה בדף למטס. כל 11 יום של הימי זיווה, בחזקס תהרי. שם למדנו כמה פירושים, מה כוונת המשנה שימים אלו בחזקס תהרי. בא רוב שם ופירש, לא אמר שאינו אישו מטעמו מאס לאס, בתוך ימי זיווסו. ב-11 ימי זיווה, האישה מסולקת דומים. לכן גם אם היא רואה דם, לא חוששים שאדם יצא קודם ומטעמים למפרע, לא. מטעמים רק תהרס שנוגעת מכאן ולאלון. כאן במשנה, למדנו, היא טבלה בליל שמיני, אחרי כמה ימים היא מוצאת דם, מטעמו מאס לאס. היא עומדת בתוך ימי זיווה, בתוך 11 יום, מפורש, לא כמו רובה. שואלת הגימורה ולאו, היא סבינה לרובה חוד הזימנה, שם בדף למטס כבר הבאנו הוכחה לא כמו רובה. אז מה אתה שואל?
אומרת הגמרא, אוכי כאמרינן, לי מתהבת יופתא דרובה נמי מאו. האם מהמשנה שלנו גם אפשר להקשות על רובה? אומר לו חרובה, לא. מהמשנה כאן אי אפשר להקשות עליי. כי קוטונה מתמו מאס לאס, זה לא הולך על הציור הראשון במשנה. הרי שפירקינקו, זה הולך על המשנה הראשונה בפרק. מה למדנו במשנה הראשונה? למדנו, יש שלוש מצבים, ויין כלי בדלם פסולים. המצב השלישי, הרוע סוב הוידו בבי סוביו. אישה שכבר הגיעה לגיל שרואים דם נידוס, והיא גם כבר ראתה לפחות פעם אחת דם נידוס בבי סוביו, קודם החתונה. היא מתחתנת, לילה הראשון אומרים בי סילל, כל דם שהיא רואה זה דם בסולים, לילה הראשון שמשמש, דם בסולים היא לא טמאה. אבל מהלילה השני ואילך, היא רואה דם, לא תולים בדם בסולים, אומרים זה דם נידוס והיא טמאה. אז זה אומרת כאן המשנה. אם בלילה השני היא שימשה וראתה דם, היא מתאמו מאס לאס למפריע. למה צריכים להגיד לי את זה? כל אישה שרואה דם, למדנו בפרק הראשון, במשנה הראשונה, מתאמו מאס לאס למפריע. סל כדאי תוחמינה, כי אם דה מפסק אלו יום עם תאוירין, כתחיל הסנידוס אדמיה, ולא יתתאמו מאס לאס. למדנו בפרק הראשון בדף זיין, בסול הסדומים, אישה שרואה פעם ראשונה בחיים דם נידוס. היא לא מתאמה מאס לאס למפריע, היא מתאמו רק מכאן ולאבו. היינו סוברים גם אישה זו, נכון היא כבר ראתה פעם אחת בבי סוביו, אבל היה לה לילה אחד שגם אם היא רואה דם, תולים בדם בסולים ולא מתאמים אותה. היה סברה לומר שלמחרת, שהיא רואה דם נידוס, מחרת, אחרי כמה ימים, לא משנה, היא רואה דם נידוס, זה כאילו פעם ראשונה בחיים. כי היה לה ימים שאפילו שהיא ראתה דם, לא תימנו אותה, תלינו בדם בסולים, כך היה לילה אחד. ממילא עכשיו התחיל חשבון חדש, היא נהייתה בסול הסדומים. קומה השמלון המשנה כאן אצלנו? לא. היא כבר ראתה אדם בבי סוביו. היא כבר לא בסול הסדומים. ותאמו מס לס למפריע. למדנו בהמשך המשנה, אם יש לו וסס, והיא ראתה ביום הווסת הקבוע שלה, היא לא מתאמו מס לס למפריע. והגימור חוזרת להבנה הראשונית, לא כמו שפירשנו עכשיו לפי רובה, שהמשנה מדברת באישה זו שעשתה הפסקטרי בשביעי בבוקר, והתאבלה במוצאי יום השביעי, בליל השמיני, ואחרי כמה ימים שהיא עומדת עדיין בימי זיווה, היא ראתה דם, ותאמו רק מאס לאס למפריע. כי הפסקטרי בשבי בבוקר הועיל. אבל אם יש לה וסס, גם מאס לאס היא לא מתאמה למפריע, רק מכאן עולה בו. שואלת הגימור, נאי מתאבת איוב תדר אבון דברכי, אומר שמואל. דאומר אבון דברכי, אומר שמואל, הוא מדבר על המשנה שהזכרנו מקודם, דפלה מטס. הזכרנו את הפירוש של רוב אל המשנה, הוא מפרש בדרך אחרת המשנה. מה המשנה אומרת? כל אחד עושה ימי זיו והם בחזקה סתערה. לא ימר שאינו אישו קויבס לו וסס במי זיו עושו. אישה שיש לה וסט קבוע, יש לה הלכות, צריכה לפרוש מבעלה, זה לא נעקר לפני שלוש פעמים. בימי זיו, אישה לא קובעת וסס. אפילו שהיא ראתה שלוש פעמים, לא נקבע לה וסס, כי זה ימים שמסולי כסדומים. כאן רואים שאישה שמגיעה לה וסס בתוך ימי זיו עושו, היא עדיין עומדת כמה ימים אחרי שנגמרו ימי הנידוס. יש לה דין של אישו שיש לו וסס ביום זה, ומתאמו רק מכאן עולה בו. רואים, לא כמו רבונה ברכיה, בשם שמואל. אומר לו רבונה ברכיה, כי אמרינן, מה שאמרתי שאישה לא קובעת וסס ומי זיווה, אין אישו קובעת לו וסס ומי זיווסו, דלו יבואת לא סזימנה למעקר. דאמרינן דומה או מסולוקין. אני דיברתי לכולה. לא מחמירים לומר שיש לה וסט קבוע, הוא לא נעקר לפני שלוש פעמים. זה לא אומרים. אפילו פעם אחת זה לא הגיע, כבר לא צריכים לחשוש לזה, הבא לא צריך לפרוש בחודשים הבאים, כי בימים אלו הם מסולי כסדומים, לכן אין לזה דין של וסט קבוע. זה עצמו סיבה לומר, וקים דדומו מסולוקין, די או שייטו. לעניין לומר שהווסס, אם זה הגיע ביום הווסס, לומר לא לחשוש למפרע כי מסולי כסדומים, אז עד הרבה. אם זה בימי זיו, אז יש יותר סברה לומר שאדם לא הגיע קודם רק עכשיו, כי עכשיו היא מסולי כסדומים. אז נכון, לא כמו רובה שהזכרנו מקודם, שהוא אומר שבימי זיו לא מתאמה מאס לאס למפריע, לא כמו רובה תמיד, אבל אם יש לה וסס, לעניין זה כן אפשר להחשיב שיש לה וסס ליום זה, לא לחשוש למפריע, אלא למכאן אולי בו. לכן, על רובה באמת הקשנו מהמשנה ותרצנו שהמשנה לא מדברת על זה.
למשנה הולכת על ראש הפרק. אבל לפי רבונה בר חייא בכלל אין קושיה מהמשנה שלנו, שהוא גם מודה שאם יש לווסת זה מי זיווה, נכון שאין לזה דין של וסת קבוע לחומרה, אבל לכולה יש לזה דין של וסת שהיא לא מתאמה מאס לאס למפריה, אלא רק מכאן ולאבו. למדנו במשנה רבי יהודה אומר, הפסקתר חייב להיות בסוף היום השביעי. למה? הוא סובר כל השבע ימי נידוס היא בחזקסט מיו, ולכן אם היא עשתה הפסקתר ביום השביעי בבוקר או קצת יותר מאוחר, חוששים שאחר כך הגיע שוב דם. אפילו שהפסקתר היה טהור, שוב הגיע דם. תעני אומר לו לרב יהודה, אלמו ליהודה אומר נוחויז בעיני או כל בינה שמושס, לא שנקיו. זאת אומרת שעושה בדיקה עד ממש סוף סיום היום, עד ציסה כריחובים. איך אפשר לעשות? מכניסים מויר דוחוק. יופי אתו אימו. אתה בודק, אתה רואה, סוף היום לא היה דם. עכשיו, מה אתה אומר? לא צריך עד כדי כך. צריך לעשות הפסקתר סמוך להשקיע. מה זה עוזר? אימא, אם סילוק יודע, ממש מיד אחרי הבדיקה, רוסו. עדיין לא הסתיים היום השביעי. מיד אחר כך, בשנייה האחרונה של היום, אחרי הבדיקה, רוסו. ואם כך, מה להפריש בתהרה בזיים מנמין חולה מלו? מה להפריש בתהרה בראשון? גם אם עשתה את הפסקתר ביום ראשון של הנידוס, יום ראשון בבוקר התחיל הנידוס, בצהריים עשתה הפסקתר יצא טהור. גם אתה יכול לתאר. תאמר, כמו שעכשיו היה טהור, כך כמה ימים הבאים היו טהורים. כי אם אתה סומך על הבדיקה בסוף היום, אפילו שאחר כך יכול להיות עדיין זמן שיוצא דם, אתה יכול גם לסמוך על הפסקתר ביום הראשון. שואל את הגיבור בו ראשון מיקל המנדומה. יש מנדומה שכבר ביום הראשון שהתחיל הדם, נפתח מעיונו, אפשר כבר לעשות הפסקתר אם הפסקתר יוצא טהור, לא חוששים שהגיע עוד דם. הרי במשנה למדנו שלוש שיטות, והשיטה הכי מקילה החכומים, הם אומרים, אפשר לעשות הפסקתר ביום השני. ביום הראשון אף אחד לא אומר. אומרת הגימורה, אין, יש שיטה רביעית שכבר ביום הראשון אפשר לעשות הפסקתר. והותניה, אומר רבי, שאלתי את רבי יוסי ורב שמעון כשהוא יום הלכים בדרך. נידו שבודקו עצמו יום זיין שחריס, הוא מוצא תוירו, ובין השמושס לא יפרישו. ולאחר היומים היא טבלה במוצאי יום השביעי, מליל שמיני, אחרי כמה ימים בודקו מוצאות מיומהו. אומרו לוי, הרייזו בחזקסת הארה. ההפסקתארה שעשתה בשביעי בבוקר, הועיל עד עכשיו בחזקסת הארה. המשיך ושאל, שישי עשתה ביום השישית להפסקתארה, חמישי, רביעי, שלישי, שני מאי. אומרו לי, לא ישתה. גם הפסקתר ביום שני בבוקר, גם מועיל. אומר רבי, בראשון לא שאלתי. עד כדי כך לא חשבתי שאפשר לעשות הפסקתר כבר ביום הראשון. ותועיסי שלא שאלתי, אני מתחרט על כך. כי אני בטוח שגם על זה הם היו עונים לי שגם מועיל. אותו כולו, כל שבע ימים, לאו בחזקסטום מקיימה. אם היא לא הייתה עושה הפסקתר, הייתי מחזיק את כל השבע ימים בחזקסטום. ואף על פי כן, מקים דה פוסק, היא עשתה הפסקתר בשני, בשלישי, באחד הימים. פוסק, אני כבר לא חושב שהגיע עוד פעם דם. אם זה הטעם, רישיינמה. קים דה פוסק, פוסק. אז רואים שרבי באמת סובר, שלפי רבי יוסי ורב שמעון, מועיל הפסקתר אפילו כבר ביום הראשון. אלו התנאים שהזכרנו מקודם בברייסה שטענו לרב יהודה. שואלת הגימורה, ומעיקור מה היא סובה? למה באמת רבי בתחילה שהוא הלך איתם בדרך, הוא לא חשב לשאול אותם על היום הראשון, כי על היום הזה הוא לא חשב שמועיל הפסקתרה. אומרת הגימורה, אויל ואורזוק, מה היום פסוח? ביום זה שנפתח המעיין, אז הוא חשב שוודאי לא מועיל הפסקתרה. היום התחיל הנידוס, אפילו שבצהריים היא עשתה הפסקתרה ויצא טהור, צריכים לחשוש, אחר כך הגיע שוב דם. אבל אחר כך הוא התחרט, והוא סבר שגם היום הראשון לשיטו סום, מועיל הפסקתרה. אומרת המשנה, עזב ועזובו, זב שראה שתי ראייס, עזובו שראתה שלוש ימים רצופים, צריכים שיבו נקים. אז לכתחיל לוודאי שצריכים לבדוק בכל יום השיבו נקים, לראות שאין ראייה. כאן מדברים מה הדין בדיעבד. שבודקו עצמו ביום ראשון של שיבו נקים, הוא מוצאו תויר, וביום השביעי הוא מוצאו תויר. ושאר יומים שבינתיים בחמשת הימים שביניהם לא יבודקו. שלוש שיטות מהלכה. רב לזר אומר, הרי הם בחזקסת הארי. אומרים, כל השבע ימים היו טהורים, הם יכולים לטבול ולהתאר. רבי ישוע אומר, לא, חוששים בחמשת הימים שבינתיים אולי הייתה ראייה. ולכן אין להם אלו יום ראשון ויום שביעי בלבד. היום הראשון הם בדקו, מצאו טהור, יום השביעי,
יש להם יומיים, צריכים להוסיף עוד 5 ימי תארה. רב עקיבא אומר, אין להם אלו יום זיים בלבד. חוששים שבחמשת הימים הם ראו, ואם הייתה ראייה, זה סותר גם את הימים שכבר ספרו. שבעה נקיים צריכים להיות רצופים, אז גם היום הראשון נופל. יום השביעי, זה היום הראשון, צריכים לספור עוד 6 ימים, ואז יהיה להם 7 נקיים. אומרת הגמרא תניא, אומר לרב אליעזר לרב יהושע, מילא אני אומר, הם בחזקת טהרה, יום השביעי מוצא טהור, אומרים כל 5 ימים ביניהם גם היו טהור. ולכן, יש להם 7 נקיים. לדבורך, או אתה כן חושש שהייתה ראייה בתוך 5 הימים האלו, ולכן אתה לא סופר את 5 הימים האלו, אז איך אתה סופר את היום הראשון? אתה מוינה בסיירוגין, אין לך 7 ימים רצופים, ואתה אירו אומרו אחר טיטו, אחרי הספירה, אחר לכולם. 7 נקיים צריכים להיות רצופים, שלא יתאיתו ממפסק אז ביניהם. אומר לו רבי יהושע, ואתה אי אתה מוידה שיש כזה מושג שנסתר רק יום אחד. והמערם אומר שחייבים להוסיף כאן בדויחק, אין הסבר אחר. שאם מדוי רייסה היה חשש שהם ראו, אז ודאי שאין הבנה לדבר רבי יהושע. כי אם יש חשש, אם מדוי רייסה חוששים שבחמשת הימים האלו הייתה ראייה, איך אפשר לספור את היום הראשון? לא מובן מה שהוא מביא מזהב שרו קרב ונוזר שאילך. לכן מוסיף המערם, יש עוד דרכים באחורינים. שרבי יהושע סבר מדוי רייסה. רב לזר צודק. 5 ימים שביניהם גם בחזקת טהרה אפשר לספור את כל 7 ל-7 נקיים. מדרבונון חששו אולי את הרי ולכן אי אפשר לספור את הימים האלו. אבל רבונון לא יחמירו עד כדי כך שגם היום הראשון יסתר, אלא כמו שרואים, כמו שעכשיו מביא שתי דוגמאות, שרואים גם עוד מקומות שיש מושג שרק יום אחד נסתר, אז גם כאן חכומים יחמירו רק לסתור את 5 ימים שלא בדקו, אבל היום הראשון לא נופל. מאיפה מביאים? שתי מקומות. ואתו אי אתו מוידה, כך טוען רבי יהושע לרב אליעזר, אומר לרבי יהושע, ואתו אי אתו מוידה, בזהב שרו קרי. זהב צריך לספור 7 נקיים. אם הוא רואה זיווה, כל 7 נסתרים. זאת אומרת, הוא ספר 1, 2, 3, 4, ביום החמישי הוא רואה זיווה, צריך לספור מההתחלה מחדש. אבל אם הוא ראה קרי, קרי וזיווה, שתי דברים שונים, כמו שלמדנו כבר, קרי נסתר רק היום הזה. זאת אומרת, אם הוא ראה קרי ביום החמישי, היום החמישי נופל. צריך למחרת לספור שוב, 5, 6, 7, הימים מלפני זה לא נופלים. עוד מושג רואים, ובנוזר שילך, סחוך אוי סופרויס, שמוינה בסירוגין, והתוירו אומרו, והיומים הראשונים יפלו. מה הכוונה? נוזר נטמע למס באמצע הנזירוס. נוזר 30 יום, ביום ה-20 הוא נטמע במס. כל היומים הראשונים יפלו. צריך לעשות סיידר טהרה, להביא קורבונס, ולהתחיל שוב מתחילת 30 יום. אבל אם הוא נטמע בתומד הרבונו של סחוכוי סופרויס, מה הכוונה? כבר הוזכר במסכת, יש עץ שתחת אחד הענפים, חלק מהענפים, יש קבר, לא יודעים איזה ענף עובר תחת הענפים, הוא לא יודע מעבר תחת ענפים הטמאים או ענפים הטהורים, או פרויס יוצאים מהקיר, אבנים בולטות מהקיר, ויש אבנים מסוימות שתחתם יש קבר, לא יודעים איזה אבן הוא עבר תחת חלק מהאבנים, לא יודעים אם הוא נטמע או לא, זה רק תומה מדרבונון. נוזיר שנטמע כזאת תומה מדרבונון, הוא לא סותר את כל הימים הקודמים. זאת אומרת, אם הוא נוזר 30 יום, ביום ה-20 הוא נטמע תומה זו, היום הזה הוא לא יכול לספור אותו לנזירוס. אבל, ה-19 יום לפני זה לא נפלו, צריך להוסיף עוד 11 ימי נזירוס. אז רואים כזה מושג, בדרבונון הקולפונים של נזירוס, שלא נופלים הימים הראשונים. אז גם כאן, כמו שהמערם הסביר, זה רק מדרבונון 5 ימים האלו, לכן היום הראשון לא נופל. ורב לזר השיב לו כך. מי שלי מאוסום, בזהב שרו קרי, לתומו בו אומר החמונה, שאינו יסויסרס אלו יוימו. אז רש"י מביא, נפחוב בייז למדנו, כתוב בפסוק זו יסטוירס הזהב, ושוטי צמנו שיר מזרע. נורשים מזה, מה זי וסויסרס השיבו נקים? אף קרי סויסו, גם ראי אס קרי סוסרת. אם הזיו וסויסרס הכהל כל השיבו נקים, הם מפריע. אף קרי סויסר הכהל, תלמוד לא אמר לתומו בו. כמו תומס קרי, תומס קרי היא תומה של יום אחד, קר גם נין סטירה, זה סותר רק יום אחד. אז הפסוק מפורש שסותר רק יום אחד. אלו מי, מדרבונו נחשוש שיבואו לטעות שגם זיו לא סותרת רק את יום הזיו ולכן נגזור שיסתור הכל, לא צריכים לגזור. ואם מישהו מחלופה, זהב ובעל קרי לא ימיחלף, אין סיבה להחמיר.
כולם יודעים, יש זהב, יש קרי. אותו דבר מה שהבאת לנו מנוזר, נוזר שאילך על גבי סחוכו יסופרו יסנאמה, מדוי רייסה אויל מעליה בינן. כדי שהנוזר יסתור את הימים הקודמים, זה דווקא אם הוא נטמע בתום מדוי רייסה. כתוב בפסוק המביא רשי, וכי יום הוא סמייס אולוב, במחוברס אולוב. אם הוא נטמע בתום שירק סופק תומה, מדוי רייסה, לא נסתר בכלל. ורבון הוא דגוזו. ולכן הם גזרו רק היום הזה נופל, לא הימים הקודמים. מה אתה חושש? שנבוא לטעות שגם שנטמע בתומה וספדאי, הוא לא סוטות הימים הקודמים. אין צורך לחשוש. ורבון המדוי רייסה עולה עם מחלף. כולם מבינים, זה תומה דרבון, זה תומה דוי רייסה. אבל אוכם, איך הישין את דיל מחזוי בסופק, עושה לי חלופה בוודאי. נכון, כמו שהבאנו קודם, המערם, זה רק בדרבון חוששים לחמש ימים האלו. אבל למעשה, אם אתה חושש שבחמשת הימים האלו היא ראתה, עזוב או ראתה דם, עזב, ראה זיווה, ולכן אתה לא סופר את חמשת הימים האלו, רק את היום הראשון, יבואו לטעות שגם כשיש לי ידיעה ודאית שהייתה ראי באמצע השבעונקים, הימים הראשונים לא נופלים. לכן אפילו אם אתה סובר שמדוי רייסה לא, אבל מדרבונון צריכים כן לסתור את כל הימים הקודמים שלא יבואו לטעות. ככה טען רב לזר לרב יהושע. מביאה הגמרא תונה רב יוסי ורב שמעון אמרי. נירין דברי רב לזר מדברי רב יהושע. מסבורי רב לזר יצור צודק מרב יהושע. רב לזר סובר כל השבעה יומים בחזקת נקיים אפילו שהיא לא בדקה בחמשת הימים חוץ מהיום הראשון והשביעי לא בדקה או עזב לא בדק, כל השבע בחזקת נקיים. רב יהושע אומר לא, אפשר לספור רק את היום הראשון והיום השביעי. רב לזר אותו מסתבר. כי אם רב יהושע חושש שבחמשת הימים האלו הייתה ראי ולכן הוא לא סופר אותם, אז גם היום הראשון נופל, כמו שאמרנו מקודם. לכן דברי רב לזר נירים יויסה מדברי רבי ישוע. עוד יותר אבל, ודברי רב עקיבא נירים מדברי כולון. הוא הכי מסתבר למסבורי. הוא אומר, יש חשש באמת שבחמשת הימים שלא בדקו ראו, ולכן גם היום הראשון נופל. רב עקיבא הוא הכי מסתבר מסבורי. אבו למעשה, הלא חקר רב לזר, שאפשר להחשיב גם את חמשת הימים שלא בדקו, ויש להם שבעה נקיים, והם יכולים לטבול ולהיטהר. עד כאן דף סמכס.